בוא תבואו להם משם, מקליט. לך... מאיפה? אותם מפה. אדם שקורא לו משהו, הדבר הכי קטן, ישר הוא בא ואומר, למה בורא עולם? למה דווקא אני? מה עשיתי? למה זה מגיע לי? אני לא זוכר שאמרתי, ואני לא אומר למה בורא עולם? יש לי רק מילה אחת לומר. מילה אחת אני אומר. תודה. תודה בורא עולם. אם זה מה שבחרת, אם זה מה שבחרת בשבילי, אם זה מה שבחרת בשבילי, אתה יודע מה שאתה עושה. נסתרים דרכיך, ונפלאים מעשיך, ושזה יהיה כפרת עוונות עליי ועל כל בני משפחתי, ועל כל בני משפחתי, ועל כל עם ישראל, ואני מקבל את הכל בהבנה, באהבה ובשמחה. אין לי שום תלונות לבורא עולם, רק תודה. היום אני גם מבין משהו שלבן אדם בריא קשה להבין, שהגוף זה דבר משני. כל עוד שהראש עובד, כל עוד שהלב פועם, כל עוד שהלב פועם, הראש עובד, העיניים רואות, האוזניים שומעות, הפה מדבר ואוכל, והנשמה מרוממת. אני לא צריך יותר מזה שום דבר, מה אני צריך יותר מזה? כל עוד הלב פועם, הראש עובד, העיניים רואות, האוזניים שומעות, הפה מדבר ואוכל, והנשמה מרוממת. אני לא צריך יותר מזה כלום. כי כמו שאני יודע שהעולם הזה הוא זמני, החיים הם זמניים, הגוף הוא זמני, אז מה יש לי לחשוש? מה יש לי לדאוג? מה יש לי לפחד? יש לי את אבא שבשמיים, הקדוש ברוך הוא, אל חיי שנמצא פה כל הזמן, ששומר, שדואג, שלא מחסיר ממני דבר, שעושה למעני הכל. אז מה יש לי לחשוש? מה יש לי לפחד? מה יש לי לדאוג? וגם אני אוהב את החיים. יש את המשפט שאומר, איזו השיר השמח בו. אני שמח בחלקי. טוב לי מי שאני, מה שאני ואיך שאני. אין לי שום תלונות. ברוך השם. אתה יודע, העשיר זה לא כסף. אם אתה לוקח את העשיר ותפרק לאותיות, העין זה עיניים, השין זה שיניים, היוד זה הידיים, והרש זה הרגליים. ואני מתוך העשיר הזה, אני רק אש. אין לי את היוד ואת הרש, את הידיים והרגליים. אני רק אש. אבל האש זה לא רק עיניים ושיניים. האש זה לא רק עיניים ושיניים, יש לאש עוד פירוש. לעין ולשין יש עוד פירוש. עולם שלם. אני עולם שלם. אני לא צריך ידיים ורגליים בשביל להיות עולם שלם. אין לי את היוד ואת הרש הידיים והרגליים, אבל אין לי עוד משהו שזה יוד ורש. כמעט ואין לי יצר רע. כי אני נמצא פה בחדר הקטן, ובחדר הקטן לא יוצא ממנו כמעט ולא יוצא. אבל אני יודע שבחוץ כמעט הכל זה גשמיות, זה חומריות, זה תואבה, הבל הבלים. אני לא מפסיק כלום. זה שאני פה בחדר, יש לי את כל הזמן להיות עם אבא שבשמיים, לברך, לבקש, להתפלל עליי ועל כל עם ישראל. מה יותר טוב מזה? ברוך השם. אין לי שום תלונות. רק תודה לבורא עולם, רק תודה. טוב לי מי שאני
מה שאני ואיך שאני. והאם יבואו ויעמידו ממולי את האדם הכי יפה, הכי כזב, הכי עשיר, הכי מצליח, ויגידו כך, יש לך הזדמנות מלמעלה, כך מתחלף איתו. תתחלף איתו, בוא. אני לא מתחלף עם אף אחד אחר בעולם. עוד פעם? אני לא מתחלף עם אף אחד אחר בעולם. למה שאני אוותר? זאת אומרת, למה שאני אוותר? אם תהיה לך אפשרות לעמוד על הרגליים, ללכת, אתה לא מתחלף. אם יביאו לי הבן אדם, ויגידו לי, בן אדם, חזק, עשיר, מצליח, יפה, יגידו לי כך, תתחלף איתו. אני לא מתחלף. שאני אוותר על הזכות הזאת, על לכפר על עוונות עם ישראל, בשביל מה? בשביל גשמיות, יופי, בשביל רגליים, בשביל ידיים, בשביל הצלחה, עושר, מה פתאום? בורא עולם זיכה אותי, שהביא אותי למצב הזה, זה זכות. אני גם לא בן אדם חולה, זה זכות. אני לא בן אדם חולה, אני בן אדם בריא. ואני חושב אפילו שאני בריא, שאני אפילו בריא יותר מכמה אנשים שעומדים על הרגליים. אני יכול להגיד משהו עליהם? לפני ראש שנה, שהיינו פה, אכלנו ארוחת ערב ראש שנה, אז התקשר איזה רב אחד. לא זוכר את השם שלו, כי מתקשרים הרבה רבנים בערב שבת. אז הוא אמר לו, נתנה טובה וזה, ואלון, אני לא מברך אותך שתהיה בריא. כי מבחינה נפשית, אתה הבן אדם הכי בריא שאני מכיר. לא אומר לך תהיה בריא. אז זהו, אני אומר לכולם, לכל מי שצופה בי בסרטון הזה, אם אני לא בא בתלונות לבורא עולם, ואני שמח בחלקי, וטוב לי מי שאני, מה שאני, ואיך שאני, אז מי אתם שתבואו בתלונות, שתבכו, מי אתם, מה אתם? אם אני, אז אתם תתלוננו. כל אחד שיקבל, יגיד תודה על מה שיש לו, לקבל כמו שאתם מקבלים, כמו שאתם יודעים, לקבל את הטוב, ולומר תודה בורא עולם על הטוב. אתם צריכים להגיד תודה לבורא עולם גם כשפחות טוב, כשלא טוב. וזה מה שיש לי לומר. איך מגיעים לתובנות כאלה? הכל זה מאבא שבשמיים. את זה... אני מאמין שעברת איזה כברת דרך מאז הפציעה עד היום. זאת אומרת, היו איזה... לא הייתי דתי לפני זה. תמיד הייתה לי אמונה. וכני, אני חושב שאני מאמין. אני יודע שכל מה שאני אומר, זה לא בא ממני, זה לא אני אומר. זה בורא עולם מכניס לי לראש. והפה פולט. לא מניחה בעזרת, אנחנו נדבר, בסדר? הם יישארו. אתה יודע? זהו, זה מה שיש לי לומר. אתה מדבר על חובת ההודעה. הרבה, מדגיש, עד כמה שאנחנו צריכים להודות לקדוש ברוך הוא, גם בכניסה לחדר שלך יש הודיה לבורא העולם, שזה נפלא, קטע מאוד נפלא. איזה דברים בעיניך אנחנו לא מספיק מודים להשם? אנשים רגילים כמוני שעומדים, אם יש להם אצבעות, יש להם רגליים לעמוד. פעם הערכת את הגוף שלך? פעם הערכת את היד שלך? מה זאת אומרת? את האצבע הקטנה ביד. פעם הערכת אותה? שמגרד לך, אתה מרים את היד, את האצבע מגרד, וזהו נגמר.
אני אחרי חצי דקה, אני אבוא ואשאל אותך. מה עשית? מה עשית הרגע? אתה תגיד לי כלום, מה עשית? למה? כי אצלכם הכל